הרבה הרבה אושר. בוא נרוץ. נרוץ? יאללה, יאללה, קדימה. נרוץ. צהריים טובים לרוסלן ברסקי. צהריים טובים. מה נשמע, רוסלן? בסדר גמור, מה שלומכם? מעולה, איך אתה מרגיש? אני מרגיש בסדר. כן, רוסלן, בוא ככה לטובת מאזינינו, בוא קצת נספר. עברת תקופת החלמה עכשיו לאחר... כמה זמן היית מחוץ למגרשים? 3.5 חודשים. מה בדיוק קרה לך? בוא תספר לנו. היה לי שבר בכף רגל, שבר מאוד בעייתי, שבר קטן אמנם, אבל בעייתי כזה שהשפיע עליו. הייתי עם גבס חודשיים ועם קביים. ועכשיו זה, עכשיו השבר החלים, התאחה לי והכל בסדר. תגיד לי רוסל, זה חלק מה... באימון נפצעת? במשחק? מתי נפצעת? לא, האמת שנפצעתי בטירונות בצבא, ואיך שהתגייסתי שבוע שני בטירונות, נכנסתי לתוך בור, סובבתי את הרגל שלי. אאוץ'. כן, וככה נגרם שבר. הבנתי טוב, אבל אנחנו רואים בשורות טובות, אתה כבר מאחורינו, גם כבשת בשבת האחרונה. רק חבל שזה לא... הסתיים בניצחון. כן. מה קרה? אתם הפסדתם כבר פעמיים בחודש אחד. נכון, זה הפסד שני שלנו. תראה, יכול להיות שההכנה שלנו לא הייתה טובה, שבאנו למשחק קצת שאננים, אבל אנחנו לא רוצים להוריד את הרגל מהדשא, אנחנו רוצים להמשיך לשחק כמו ששיחקנו כל העונה. כי יכול להיות זה מעידות חד פעמיות, אנחנו בטוחים שאנחנו יכולים לחזור למסלול הניצחונות שלנו. בכל זאת, רוסלן, אתם הפסדתם לקבוצה שבמאזנה עד אותו משחק ארבעה משחקים, ארבעה ניצחונות בלבד, ממוקמת אחרון בטבלה מכבי הרצליה. מה קרה לכם שם? תראה, זו קבוצה שבאה להילחם על החיים שלה, זו קבוצה במקום אחרון, היא יודעת שכל נקודה בשבילם זה נקודה חשובה בשביל הליגה. אנחנו באנו מהמקום הראשון, יכול להיות אנחנו לא באנו קצת מוכנים למשחק הזה, באנו בהרגשה של הכל יהיה בסדר, ואיך אומרים, קיבלנו בראש. יכול להיות שצמצום הפער עכשיו מטובורג שעומד כרגע על 5 בלבד, יכול להיות שעצם העובדה שטובורג נושפת באופיכם מלחיץ אתכם קצת? תראה, זה ברור שזה, העניין הזה שצמצום הנקודות זה משפיע עליו. אבל אנחנו מעדיפים להסתכל רק על עצמנו ולעבוד קשה ולהמשיך להתאמן חזק ופשוט לנצח בשבתות כמו שאנחנו עשינו עד עכשיו. כן. כי אם אנחנו יודעים שאם אנחנו נמשיך לנצח אז כבר מי שמאחורינו זה לא יעניין אותנו, כי אנחנו כרגע מקום ראשון וזה מה שחשוב. תגיד לי, בשבת הקרובה אתם פוגשים את אשדוד, מה הולך להיות שם? משחק קשה, משחק מאוד מעניין, קבוצה אשדוד קבוצה מאוד חזקה, קבוצה משחקת טוב. אנחנו מקווים, אנחנו נעשה את הטוב ביותר כדי לסיים 3 נקודות. שבוע שעבר אשדוד הובילה 2-0 ובסוף הפסידה את הנקודות, בעצם סיימה בתיקו מול קריית שמונה. זה יכול להשפיע עליהם מול מכבי תל אביב שבא אחרי הפסד? אני לא חושב, כי תראה גם שבוע שעבר כאילו הרצליה בא אלינו אחרי משחק נגד קריית שמונה אותו דבר. הובילו 3-0 וסיימו עם הנתה 4-3, הפסידו. נכון. זה לא אמור להשפיע עלינו התוצאות של קבוצות אחרות. אנחנו צריכים להתרכז רק בקבוצה שלנו, מה שקורה אצלנו שם, בתוך הקבוצה, עם השחקנים, עם הסגל של המאמנים, וזה מה שמעניין אותנו. קבוצות אחרות לא אמורות לעניין אותנו. אמרת להתרכז במה שקורה לכם, סוף עונה מכבי תל אביב תשמור על תואר האליפות? אני מקווה מאוד שכן. אנחנו נמצאים במעמד טוב מאוד כדי לזכות באליפות. אבל יש עוד משחקים, ורק בסוף אנחנו נדע מה קורה. רוסלן, תגיד לי, מה השאיפות שלך לעתיד? לאן להגיע? כמובן, קודם כל, כמו כל שחקן מכבי תל אביב, להגיע לבוגרים של מכבי תל אביב ולשחק בבלומפילד. זאת השאיפה הכי גדולה כרגע. אם אני אשחק כבר שם, אז כבר יהיו שאיפות אחרות, אני מאמין. אתה כבר מתאמן עם הבוגרת? כן, מתאמן קבוע. מתאמן איתם קבוע? כן. אוקיי. טוב, רוסלן, אנחנו נאחל לך החלמה מהירה, שתמשיך לכבוש, ושבמקרים של ניצחונות ולא של הפסדים, ואנחנו נמשיך לעקוב אחריך. תודה רבה, רוסלן. תודה רבה לכם. ביי ביי, יום טוב.